דלקת חוליות מקשחת. איך? אנקילוזינג ספונדליטיס. ספונדליטיס? מה זה, ביוונית? אני אסביר. תני לי דוקטור. או, דוקטור טריפונס. זה צריך מפתן נכון. היה וואי וואי, הוא צורח, איך כואב הגב שלו. כבר שנים שהוא סובל, כך הוא מרגיש נוקשה כולו. אנקילוזינג ספונדליטיס, שבולע כדורידי. הולך לפיזיותרפיסט ונפל לו הסרבידי. הוא סובל אך לא לטעות, כי היום כבר יש טיפול. פעים לרעומטולוג, הוא מאבחן גולי הבול. סובלים מכאב גב שאינו משתפר בזמן מנוחה? אולי יש לכם אנקילוזינג ספונדליטיס. המחלה שבה חליתי, עם השם חלום קליתי. למידע נוסף, תנו לרעומטולוג. שירות לציבור, מוגש מטעם נוברטיס. לא נוברטיס, נוברטיס.